בישראל יש יותר מ-1.8 מיליון ישראלים שנמצאים מתחת לקו העוני. וגם השנה, בשנה הנוכחית, הם יבלו או בחשש שלא יוכלו לקיים את ארוחת החג בעמותת חסדי נעמי. אורזים 50 אלף סלי מזון, 50 אלף סלי מזון, זה הרבה מאוד לנזקקים לקראת החגים, זו רק עמותה אחת. אני רוצה לומר ערב טוב למירי סיטון יהודה, מנהלת סניף בת ים של העמותה, שלום לך. שלום לוסי. אז תגידי לי מירי, איך אתם עומדים בעומס בתקופה הזאת? פשוט עובדים 24 שעות כל השבוע, אורזים ואורזים ואורזים, זה התוספת שחוץ מאשר כל השנה אנחנו מחלקים 10,000 ארגזים, בראש השנה מחלקים בלי הפסקה. כרגע הגענו, חוץ מה-10,000, עברנו את ה-20%, וממשיכים להרוז אצלנו, כי אנחנו יודעים מניסיון של שנים, שעד הרגע האחרון אנשים עוד יבקשו מצרכים. תגידי, מירי, השתנה משהו משנה שעברה בנוגע לכמות הפניות אליכם? השנה יש יותר פניות. מה שקרה בשנים עברו, משפחות היו מתביישים להרים טלפון. היום הגיע למצב שזוג עובדים לא עומדים בתשלום החודשי, לשלם את הגנים, לשלם את הארנונה, לשלם את כל התשלומים, מגיעים למצב שמגיע חגים, אין להם את האפשרות לקנות אפילו את הסל החג, את המינימום, את הדבש, את היין, פונים אלינו בלי להתבייש ומבקשים עזרה, ואנחנו פה בשביל לעזור להם. כמובן, תגידי, כמה מתנדבים עובדים יחד איתכם כדי לחלק סלי מזון השנה? 10,000 מתנדבים. וואו. יש לנו. וואו, כמה שנים אתם, את כבר עושה את זה? 20 שנה באהבה. מדהים. יש לך תחושת סיפוק, או שדווקא התחושה הזאת היא שחבל שאי אפשר לעזור ליותר אנשים? לא, דווקא יש לי סיפוק. אני שמחה שאני נמצאת שותפה בחסדי נעמי, וזה הדבר הכי טוב שקרה לי בעולם, לעשות חסדים, לעזור לאנשים. במיוחד שמגיעה אלמנה והיא מבקשת עזרה, חוץ מהארגז מצרכים, חוץ מהפירות, ירקות, היא צריכה את החיבוק, את האהבה. אני תמיד תמיד שמה בשבילהם, לעזור להם. תגיד, מירי, עד כמה קשה לגייס תרומות? מאוד מאוד קשה, באמת, באמת. מאוד מאוד קשה. כל השנה אנחנו בקושי, בקושי מצליחים. ובמיוחד בראש השנה, שכל הנזקקים מתקשרים ומבקשים עזרה, בלי עזרה של התורמים, אי אפשר לעבור את החג. ואני פונה אליכם אישית, תחשבו על שאנחנו במשפחות שיושבים בראש השנה, יושבים בשולחן ונהנים מהילדים, נהנים שיש לנו כל טוב. תחשבו על האלמנות האלה שהן יושבות בשולחן בלי בעל ואין להם מי שייתן להם את הארגז. בואו נהיה שותפים ונשמח את האלמנות האלה. בלעדיכם אי אפשר לעשות שום דבר. תגידי, לסיום, יש משהו שתרצי לבקש מהצופים שלנו? אני מבקשת שמי שיש באפשרותו לעזור לנו, המספר טלפון שלנו זה 03-6-6-7. בבקשה, תעזרו לנו לעבור את החג, לשמח את המשפחות. מירי, כן ירבו אנשים כמוך, תודה, מנהלת סניף בת ים בעמותת חסדי נעמי. תודה רבה לך ותבורכי, אמן. שנה טובה לך. תודה, לוסי, שנה טובה. לא להאמין. פשוט לא להאמין. אנחנו יושבים כאן, לא רק שהסל הקניות שלנו רק הולך ותופח ונהיה יותר יקר, אלא גם יותר ויותר אנשים עניים. משנה לשנה רק תופח מספר העניים במדינה. וזאת עמותה אחת. אנחנו מדברים על 20,000 מתנדבים לעמותה אחת. כל המפלגות חברתיות, אני מזכירה לך, נכון? כולן חברתיות. אין מפלגה אחת שאינה חברתית.